ערב טוב לכם. אפשר לומר ערב חגיגי לכם. מחזור רביעי של גביע הטוטו, הפועל תל אביב, מארחת באצטדיון בלומפילד את ביתר ירושלים. הזמן עובר, הזמן עבר, הזמן נגמר כמעט. ובכל זאת, ביתר ירושלים כאן. ולא סתם כאן, אלא בבלומפילד מול היריבה הגדולה שלה. וביתר ירושלים עדיין איתנו, עדיין ברמות הגבוהות, עדיין בליגת העל ובגביע הטוטו של ליגת העל. הפועל תל אביב עכשיו בהתקפה. סלליך! איזו ביתה של סלליך. הזדמנות ממשית ראשונה של הפועל תל אביב. הכדור הזה הולך מעבר למסגרת. עדיפה עכשיו של בן ביטון. הכדור הזה הולך לעברו של אושר דוידה! לרשת, אבל מבחוץ, התקפה נוספת של הפועל תל אביב. עוד כדור לא מדויק לעברו של אסלבנק, שכמעט ולא נגע היום בכדור שלו, פעם ראשונה שאמרנו את השם שלו. הנה הפועל תל אביב יוצא את הכדור הזה של דוידה, מצוין, לעברו של סלליך, בתוך הרחבה, סלליך! אין התקפה שהכדור לא עובר אצל סלליך, ואין התקפה שדוידה לא עושה את הפעולה הנכונה. כדור של דגני, לעברו של ירדן שואה, משתלט עם החצה, תראו מה שואה עושה, חלש! אבל הזדמנות ראשונה של ביתר ירושלים, ושואה מוחא כפיים לדגני, שואה עשה את ההורדה נכון, רק הביתה, משהו שם מתפקשש. כדור זה לעברו של בן ביטון, כדור מדויק, עוד מסירה על המרכז, הנה הזדמנות עכשיו של הפועל תל אביב, ואושבול! התנועה נכונה. המסירה נפלאה, אפילו הסידור מצב נכון, רק הרשת לא זזה. והכל באמצע אוגוסט עכשיו, אספריה. אספריה יוצא, עוקב שם את עומר אטו, הכדור הזה הולך, וביתר ירושלים כמעט עולה ליתרון, עם כל ההתקפות של הפועל תל אביב. אספריה מסדר את המצב, האסלבנק מסדר את ההחמצה. מחצי המגרש לוקח את הכדור, ולוקח את כולם על הגב, נותן מסירת רוחב, יוצאת מן הכלל לאסלבנק, היה חייב לסיים את זה לשפשר, היה חייב, יופי של בישול, אבל הכדור הולך ליד הקורה. אושבול, אל דוידה, ביטון עכשיו מצטרף, אין שם נבדל, יש שם הרבה שטח, המסירה צריכה להיות מצוינת, אבל הצלה מהקו לביתה הזו של סלליך. אין שם כמובן נבדל, הכדור הזה לבנימין שמקפיץ איזה טוב מעל כל ההגנה. בני חיכה לכדור, תבוא לכדור, תכניס את כל הרגל, זה היה חייב להסתיים אחרת המהלך הזה. גורפינקל, אושבולט עושה את התנועה, הכדור הזה אליו, יציאה לא טובה של דלויה, ודוידה לקורה! עוד הזדמנות, עוד עצירה של דלויה, עוד עצירה מהקו, שמישהו יציב כאן גול! או שמישהו ימשיך לעצור! התקפת טירוף, הגנת טירוף עוד יותר, של ביתר ירושלים. אבל איך אנחנו מסיימים עוד מעט מחצית כזו, עם כל כך הרבה הזדמנויות, גם של ביתר, אבל בעיקר של הפועל תל אביב, והתוצאה היא עדיין 0-0. איך? אבוקסיס מבקש מהשחקנים שלו, שחקו יותר בסבלנות. תניעו כדור מרגל לרגל, תנו לשחקני הגנה להצטרף קדימה. עכשיו שם. כדור טוב לב ראש של ירדן שואה, אסלבנק מחכה במרכז, מי מצטרף? שואה אל אסלבנק! הכדור הזה מהיר קצת את הקהל, לא צריך להעיר אותו, הוא ער מהצהריים, הוא ער. אספריה, הנה נגיחה! האסלבנק שולח את זה מחוץ למסגרת, שלוש הזדמנויות לביתר, כבר בחמש הדקות הראשונות של המחצית השנייה, יותר מכל המחצית הראשונה. מסתובב, נותן את זה מצוין ימינה. אלו עכשיו, הכדור הזה למגרש, למרכז, דוידה מקפיץ, עוד הצלה מהקו! רבותיי, לא צריך שוער שני, יש לביתר ירושלים גם שוער רביעי, כולם על הדשא עכשיו שוערים. זה עוד פעם חוג'ה? לא, זה קריאף. קריאף, זה יוצא מן הכלל, עוד התקפה יוצאת מן הכלל, התחילה בסולליך, דור אלו עם הרמה. קריאף שככה קצת התגרה בקהל, ואז הקהל משליך חפצים. יש שם נפילה, יש...
המשחק בין גרצ'קין. אני חושב שהיה פאול של סולליך. אני חושב שליבה הלך על ה... אני חושב שהיה פאול של סולליך, אבל... הוא הלך על המודל השוויצרי. כדור הזה עכשיו לאמצע, עניין נגיחה, 1-0! הפועל תל אביב ל-1-0 עם השער הכי מאושר שלה בקיץ הזה. איזה שער של גאנם, איזה חזרה לבלומפילד פה עם הקהל, איך הוא מקפיץ פה את הקהל של הפועל תל אביב. יופי של הרמה, יופי של כניסה לכדור ושער של קס גאנם. והייתי אומר, כמעט כמו טרנט אלכסנדר ארנולד, קורנר טייקינג קוויקלי, גם לקח פה את הקרן מהר, שקוראים מהזולאי, בקרן הקודמת קיץ גאנם כבש את הראשון של האדומים. עוד אגבה, דלוי, לא יוצא, 2-0! פעם מימין, פעם משמאל, תמיד ברשת. אלן אושבולט כובש בנגיחה. ותקשיבו לקהל הזה. איזה הרמה של שלומי אזולאי, הוא יוצא מהקצר, אושבולט עם יופי של סיבוב של כל הגוף, יציאה לא טובה של דלויה ושער שני להפועל תל אביב, והפועל תל אביב ניסתה מכל מצב, מכל אפשרות, בצד ימין, מצד שמאל על הרצפה, ובסוף היא מפקיעה שני שערים משתי קרנות. ביתר עכשיו יוצאת קדימה יפה, עוד מסירה נהדרת של עדי יונה, זה זרגרי, איזה כדור של זרגלי בראש של שוע, ירדן שוע! ביתר כאן! ביתר חיה ונושמת, ביתר שוב משחקת כדורגל, ביתר שוב כובשת. מהלך יוצא מן הכלל של ביתר ירושלים, אמרנו שהיא משחקת טוב, אמרנו שהיא מגיעה, ואמרנו שלפועל תל אביב יש בעיות בהגנה. עדי יונה עם עקב יוצא מן הכלל פה, מוריד את הכדור. וזרגרי אחראי על המסירה. זרגרי מוסר עומק, שוע משתלט על הכדור ושם את הכדור בפינה השמאלית. תן לי להחמיא גם לנאוראי דאבוש, שעשה את התנועה המצוינת ימינה. המשחק הזה הסתיים לו. הפועל תל אביב מנצחת 2-1 את ביתר ירושלים, במשחק שפותח לנו את התיאבון ועושה חשק לפתיחת העונה, לעונה גדולה, לכדורגל הזה, לקהל הזה שחוזר אלינו בגדול.